יש הפרדה חשובה והפרדה גדולה בין משפחות, אנחנו מדברים דברים רגישים ועדינים, בין משפחות שתמיד היו בני תורה, וממשיכים את ההמשך של הבני תורה. מה פירוש בני תורה? אנחנו לא מאמינים במילה הזאת, מילה הזאת בני תורה. מה זה בני תורה? אנחנו באופן אישי לא מקבלים את זה. אנשים שנולדו עובדי השם, המשיכו עובדי השם, שהם היו כל הזמן עובדי השם. כל החיים שלהם היו עובדי השם. בין אנשים כאלה לבין אנשים שחזרו בתשובה והתחזקו. מה קורה הרבה פעמים? הרבה אנשים, זה חורבן היום ונורא. הרבה אנשים שאנחנו לא מטילים דופי בזה או בזה. אנחנו רק מדברים בכל דברים שאנחנו חושבים אותם בתוך עצמנו, בנפש הרבה. ואנחנו רואים את זה הלכה למעשה יום יום. הרבה אנשים מתחזקים, חוזרים בתשובה. קרובים לרב, רב בא, נותן דרשה, מחזק אנשים, אנשים התחזקו, הלכו לישיבה, הכירו אישה, גם היא התחזקה, הלכה לדרשה, התחזקו, התחתנו. הבית שלהם בית תורה, בית מצוות, בית מעשים טובים, הכל. אבל ביסודות של הבית חסרים דברים שהם אנוסים, הם לא יודעים את הדברים האלה. ואחרי שנולדים ילדים, הרבה פעמים הילדים יוצאים מדרך השם. למה? ויש להם בעיה עם הילדים. ורואים את זה בבתים שבעלי תשובה הרבה מאוד מאוד. זה דבר שעלה לעיני בוכייה, על זה הבכי הגדול. אולי 10-15% מהיום אנחנו מקבלים שאלות וצער ודברים קשים מהורים שהילדים עזבו את דרך השם. אברך, אדם חזר בתשובה, קיבל על עצמו דרך השם, התחיל ללכת בדרך השם, אבל היסודות שהוא הלך בהן, היה חסר לו דברים ולא ידעו ללמד אותו דברים ומרכיבים בתוך הדרך שאין מציאות כזו. זה ניסי ניסים שבתוך המשפחה בהמשך ילד או שתיים לא יצאו מדרך השם. זה בשלום אמת או לא. רואים את זה הלכה למעשה יום יום. וזה אחד הדברים שיש אנשים שרק מגדלים זקן, שעד שאין אנשים כמו נחשון בן עמינדב של רבי מיכאל שמושכים אותו, רק אז הם מתעוררים, וגם זה לא עוזר להם להתעורר. ושהולכים וזורקים מילים ועושים חורבן בעם ישראל. שעושים חורבן בעם ישראל, שלא יודעים כך, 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 הוא יושב יפה, כן, בגלל שהוא צריך שזה ייתן לו 10,000 שקל וזה 5,000 שקל, אז הם עושים הצגה יפה, ועושים חורבן בעם ישראל. ועושים חורבן בעם ישראל, ואז אחרי כן נהיה חורבן לדורי דורות, ולא יודעים למה החורבן. ועוד 30 שנה אנשים ישבו, ופתאום יהיה להם בעיה, ופתאום יהיה להם צרה, והם בכלל לא יבינו שהצרה הגיעה לפני 30 שנה. ואז אדם מה עשה, מה הוא השם, איך הוא השם, ושם הגיעה הצרה. אז הבעיה זה צריך לדעת מראש, מתי שאתה נכנס לדרך של התשובה, אתה צריך לדעת איך אתה נכנס לתשובה. מתי שאתה נכנס לישיבה, אתה צריך לדעת איך אתה נכנס לישיבה. מתי שאתה מתחתן עם אישה, אתה צריך לדעת איך אתה מתחתן. אתה צריך לדעת מה אתה רוצה. אתה צריך לדעת איך אתה רוצה. אתה צריך לדעת, אתה צריך ברכה של צדיק. אתה צריך ברכה של צדיקים. למה? כי כל העולם הזה, עם כל מה שיהיה, וגם אם תהיה ותקפיד, אם לא יהיה לך סייעת הדשמיה עצומה, אוי ואבוי, אדם בלי סייעת הדשמיה לא יכול ללכת, וזה בבתים הטובים ביותר. זה בבתים הטובים ביותר, הדברים הקשים ביותר קורים. וזה הכל צריך, כולי ואולי. הכל, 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 ועוד אולי אם נצא בטוב.